הזה, עם הכתבה הזו, ההחלטה של אונסקו שמתעלמת מהזיקה של היהודים ושל ישראל לכותל ולהר הבית הפתיע רבים, אבל אולי לא היינו צריכים להיות מופתעים כל כך. כבר שנים עובדים אנשי הוואקף הפלסטינים במחיקת העבר היהודי מהר הבית. רק יוזמה של אזרחים פרטיים מצליחה להציל משהו מההיסטוריה. בלי מעורבות של המדינה, שלא מסייעת, או של הממשלה שמגנה עכשיו בחריפות, אבל כשהפלסטינים עובדים במרץ, לנו אין שר חוץ במשרה מלאה, בהם יש גם לא מנכ"ל משרד חוץ. אז הר הבית, בידינו? הנה הכתבה. כמעט 50 שנה עברו מאז, וזה פחות או יותר מה שנשאר. לא מצחיק, כאילו אוצרות בית המקדש באיזה ארון ליד מטבחון. זה... גם אותנו זה משעשע. כן. כך, בארון קטן, בין פינת קפה לשירותים, בתוך שקיות זבל מרופטות, בארגזי קרטון, ככה נשמרים אוצרות גדולים של העם היהודי. שרידי בית ראשון ובית שני, בית המקדש. בגלל הרגישות, את הכתובת המדויקת של המקום הזה, אסור לנו לומר. בסינון של האפר מהר הבית נתגלו כ-600 שברים של עריכי ריצוף. מה שאני רואה כאן, לפי מה שאתה אומר, זה... אבנים מרצפת בית המקדש, בית שני. מהרצפה של החצרות סביב בית המקדש. האבנים האלו. אנחנו לא שיערנו שנוכל לשחזר את הדברים האלו, כי כל מה שיש לנו זה שברים רצוצים מההרס שביצע הוואקף המוסלמי. ההרס שמדובר עליו הוא המחדל הזה. בסוף שנות ה-90, אנשי הוואקף המוסלמים מוציאים 400 מסעיות עם אפר מבטן הר הבית. דבירה ודוקטור גבריאל ברקאי מתחילים בעזרת עשרות אלפי מתנדבים שהצטרפו אליהם במשך השנים, לסנן את האפר ולגלות שם את האוצרות. פה יש לכם שברי כלים, תקופת בית ראשון. יש פה חריטה של המנורה. יש פה כ-1,000 מטבעות מתוך סך הכל 6,000 מטבעות שמצאנו. זהירות, זהירות, עדיף לא לגעת, כן? תן לי לגעת בהיסטוריה. פה אתם רואים שברי חותמות, תקופת בית ראשון, יש פה כיתוב בכתב עברי קדום. כתוב פה ליהו בן אימר. בספר ירמיהו כתוב על פשחור בן אימר, שהיה פקיד נגיד בבית השם, כלומר סוג של מנכ"ל בית המקדש. הגיע הזמן לצאת לשטח, לאן שאפשר. קצת היסטוריה. מסגד אל-אקצא הוקם על הר הבית בשנת 691 לספירה, במקום שבו היה בית המקדש היהודי לפני כן. בית ראשון לפני כ-3,000 שנה של שלמה המלך, שהוחרב על ידי צבאו של נבוכדנצר, מלך בבל, ובית שני שנחרב בידי הרומאים בשנת 70 לספירה. שני בתים שהיו מוקד הפולחן היהודי, שעמדו במצטבר על תילם כ-1,000 שנים. מה היה לפני אל-אקצא? אקצא, תמיד אקצא. ולפני זה היה שם משהו של היהודים? לא, לא היה. אף פעם. לפני הקאבה זה היה אקצא. היה בית מקדש של היהודים? לא, בחילה מוסלמים. אבל לפני. לפני זה גם כן, אף פעם לא היה למישהו יהודי בו כאן. בכלל. היום כשהכל פוליטי ויש קרב על מי היה כאן קודם, קשה מאוד למצוא פלסטיני שיאמר שיש קשר בין היהודים להר. אין אמת, יש רק המילה החדשה הזו, נרטיב. והפלסטינים מצליחים שוב ושוב לשלול את הקשר בין היהודים למקום הזה, לארץ הזו. הם מצליחים, וישראל, בלי שר חוץ במשרה מלאה, בלי מנכ"ל משרד חוץ מאמש, נכשלת. בעבר היו מספר מקרים לא מבוטל שבהם הצלחנו למנוע החלטות מהסוג הזה, אבל כדי לעשות את זה צריך עבודה דיפלומטית, יומיומית, מאוד מאוד אינטנסיבית, שבה אנחנו מביאים את דברה של ישראל, עושים את הדבר הנכון. אנחנו מגיעים לפיאסקו דיפלומטי, כפי שחווינו אתמול, כשאנחנו מפקירים את מדיניות החוץ של מדינת ישראל, ובעצם משאירים את היוזמה בידי הפלסטינים. מזה תקופה ארוכה ישראל לא יוזמת, רק מגינה, רק מתגוננת,
וכפי שהנרי קיסינג'ר אמר, כשאין מדיניות חוץ ויש רק מדיניות פנים, זה מה שקורה. אז הפסדנו באונסקו, והכי קל להאשים את כולם. השרה רגב הרי אמרה שמדובר בהחלטה שהיא החלטה אנטישמית מבישה. כבר חצי שנה, יותר מחצי שנה, מנסים ליצור קשר, לקבוע פגישה עם שרת התרבות, שהיא אחראית על העתיקות, על רשות העתיקות. מאז יש כל מיני התחמקויות וזה, ופתאום אני רואה, היא זאת שדיברה להר הבית, פתאום גם היא מתנערת ומפחדת לגעת בזה באופן מעשי. גם ראש הממשלה זעם. לומר שלישראל אין קשר להר הבית ולכותל, זה כמו לומר שלסין אין קשר לחומה הסינית. בהחלטה האבסורדית הזאת, אונסקו איבד את מעט הלגיטימיות שנשארה לו. המחקר שאתם רואים פה במעבדה עדיין לא ממומן, אנחנו מנסים. ניסינו מספר פעמים לקבל איזשהו מימון מהמדינה, אנחנו חושבים שהפרויקט הזה יש לו ערך לאומי. רק שנייה, המדינה לא מממנת את הפרויקט הזה? היא לא משלמת פה כסף? אנחנו כל הזמן מגרדים ומשנוררים עוד ועוד כסף. איך אתה מסביר את זה? איך אתה מסביר את זה שבחוברת שהוציא משרד החוץ לאונסקו לא מוזכר אף ממצא שלנו? לא מוזכר בכלל ממצאים מהר הבית. אז זה המצב. 500,000 ממצאים נמצאו עד עכשיו, שאנשים בכסף פרטי מצאו מתחת להר הבית. ערס ההיסטוריה של עם ישראל, בארון, במשרד אחד, איפשהו, בירושלים. כן, תגובת שרת התרבות והספורט מירי רגב, הם אומרים שהפנייה לתקצוב סימון היפר בהר הבית הופנתה מלשכת השרה רגב לחוות דעת מקצועית של רשות העתיקות. רשות העתיקות קבע